אליי, אבל עומר לא לכיוון שלה, לכיוון שלי כל הזמן. 1. כן, אבי בעיטה אליי. 2. כן, ברגל ציור. 3. גבוה. 4. 5. יופי. רגל שנייה, להחליף רגליים. 1. רגל דלת. 2. אבי רגל שנייה. 3. ואחרון. 4. להחליף רגליים. בעיטת פטיש ברגל הזאת, רגל ציור, רגל ימין. גבוה, בעיטת פטיש, הרגל הזאת. אבל לא לכיוון של עומר, קדימה, לפה אתה צריך לבעוט ב. אם אתה תבעט לכיוון של עומר, אתה יכול לפגוע, אבל לכיוון שלי. 1. גבוה. בדיוק, פטיש. אתה מרים רגל לפטיש. 2. פטיש, גבוה. מצוין, רגל ישרה. 3. להסתכל קדימה, נעמי. 4. רגל שנייה, להחליף רגליים. 1. דורין להחליף רגליים. 2. אבי, ברגל הזאת. ברגל הזאת. 3. כן, אבל תרים גבוה, לא מהמקום. שים את הרגל אחורה ואז תרים. 4. מצוין, להחליף רגליים. עם הרגל הזאת, רגל ציור, סתירה.